רוצה היום, אבל הכל משתנה פתאום, וזה בסדר, אני לא אשם, כי זה רצון השם. אני הולך, לא רואה את הסוף, מאמין שיהיה רק טוב. אני קטן, כן אני קטן, והתמונה גדולה, וכל מה שקורה זה סבבה, לא מפחד משום דבר, כי אני בידיים של אבא שלי. לפעמים קורה לי, אני מרגיש פתאום הכל לא מסתדר לי, ואני על סף תהום, לא מבין לרגע למה לי זה קרה, איך פתאום לפתע נהפך להיות נורא. אני עוד אתגבר, מלמעלה עוזר שהכל perfect. Looks like you have to take a spoon.